יאללה ריפיט, אופן אחרון, 20.5. מניחים לך חולצות? נשמח. אהבת את זה? באחרון אני בטוח שאני לא יעלה למעלה. האופן נגמר, זהו. סיימנו עם זה. אפשר להפסיק להתאמן ולאכול פיצה כל היום. דן. אז זהו, פרק של היום. האופן נגמר, אז אנחנו טיפה נסכם אותו ונדבר קצת מה אפשר ללמוד מהאופן לנו, לכל אחד אינדיבידואלית וגם בכללי, מה אפשר ללמוד על קרוסי תחרותי, כושר וכך הלאה מהאופן. אחד. אנחנו נתחיל בכללי לדבר פשוט על האופן. אז האופן 2020, שזה האופן השני השנה, היה לנו שתיים, היה לנו אחד ב-2019, סוג של האופן 2019 שהיה בפברואר, ועוד אחד שהיה עכשיו באוקטובר, וזה קרה פעמיים, כי כל הקרוספיט כמותג רוצה להעביר את האופן לאוקטובר, אז הם צריכים לעשות את זה פעמיים השנה, כדי שמשנה הבאה האופן יחזור להיות אך ורק באוקטובר. אז לכל מי שחושב שיהיה עולה עוד אופן בפברואר, זה לא ככה, יהיה לנו רק עוד אופן באוקטובר. זהו, שנה הבאה. אני חושב מבחינת האימונים, אם אנחנו נתחיל נראה את כל האופן, אז אחד האימונים היו יחסית רבים השנה. רוב האימונים בדקו באמת work capacity ולא הגבילו יותר מדי מבחינת skills. האימונים היו בנויים מאוד מאוד חכם לפי דעתי, במיוחד כי כל מי שעושה קרוספיט אפילו תקופה לא כל כך ארוכה יכל לעשות אותם בצורה כזאת או אחרת. זאת אומרת, הם היו בנויים בצורה שגם חבר'ה שהם לא בכושר הכי מטורף שבעולם יכולים לעשות את האימונים. אפילו האימון האחרון שהוא בא עם מסל-אפס, עם 40 חזרות של רינג מסל-אפס, אבל הייתה בו את האופציה לעשות את האימון הריקס ולעשות אך ורק חתירה ווולבול ולא יודע, ולנסות לעשות את המסל-אפ. אז אני חושב שהמבנה הזה, המבנה של האימונים שמאפשר לאוכלוסייה כללית, לאלה שהם מתאמנים עממיים, שלא מתחרים, שחסרים להם קצת סקילים פה ושם, יכולים להתמודד עם גרסת הריקס, עם אותה גרסה שעושים חבר'ה מתחרים. אני חושב שזה ממש מגניב, והיה כיף לראות את זה. הריפיט היה אימון מסריח של פוש-אפס ודדליפט, שלא הלך לי טוב. אבל בכללי אני חושב שהאופן הזה היה אופן, אחד האופנים הכי מוצלחים שיצא לי לעשות. באמת, נראה לי האופן הכי כיפי, הכי זורם, הכי מעניין מבחינת אימונים. תנועות חדשות כמו פיסטול שלא הופיעו לפני זה באופן, דמבל טרסטר שלא הופיע לפני זה באופן, אימונים ארוכים שלוקחים את ה-20 דקות שלהם, טיים קאפ ארוך, קצת יותר בסה למועדונים להעביר את האימונים הרבים כאימון קבוצה, כי לוקח זמן, ואם עובדים עם שופט אז זה כבר איזה 20, אימון של 20 דקות זה כבר 40 דקות, ואז אין לך זמן לחמם, אתה רוצה להכניס את זה לשעה, אז לוגיסטית למועדונים זה היה קצת בטח לא קל. מצד שני אני חושב שזו הייתה תקופה ממש טובה למועדוני קרוספיט, ולכולנו, לראות קצת איפה אנחנו עומדים, לראות במה אנחנו חזקים ומה אנחנו חלשים. אז עכשיו אני רוצה לעבור מהדבר השני. לדבר מה בכללי אפשר ללמוד מהאופן לאימונים שלנו, של חבר'ה שרוצים להתחרות, של חבר'ה שעושים קרוספיט קצת יותר תחרותי ורוצים להשתפר בקרוספיט, שזה הספורט העיקרי שלנו. אז דבר ראשון, חבר'ה, אנחנו צריכים את ה-work capacity, אנחנו צריכים להיות יותר אירובים, זה הדבר ראשון שאנחנו רואים באופן הזה. לפחות שלושה אימונים מתוך כל האימונים שהיו, מי שהיה קצת יותר אירובי ויכל להמשיך לזוז, ממש גם אפילו אירוביק פאוור, כן, יכל להמשיך לזוז בטורים גבוהים, עשה את האימונים האלה טוב. אם זה האימון הראשון, עם סנאצ'ים לא כבדים וסנאצ'ים או שולדר טו אוברד, סליחה, או גראונד טו אוברד, אם זה האימון הראשון עם גראונד טו אוברד וברפיז, אם זה האימון השני שזה היה סוג של סינדי ושם זה לגמרי work capacity, קצת חזרות מכל תנועה, הרבה זמן לעבוד, להחזיק איזשהו קצב ולדעת לשמור עליו לאורך זמן, ממש aerobic power לכל דבר. אימון שלישי, בסדר, זה אימון עם deadlift, זה אימון כבד, אימון רביעי, אימון גם כן, אימון כבד. מצד שני, באימון הרביעי, אז נכון שבסוף היה שם איזשהו משקל שכולנו היינו מגיעים אליו ונתקעים אליו, אבל הוא גם כן בדק work capacity, כן, כמה חזרות אני יכול לעשות עם 80 קילו, עם 100 קילו, כמה זמן אני צריך לנוח בין חזרה לחזרה. יכול להיות שיש לי איזה, יש משקלים יותר כבדים כאחד הרם, אבל אני לשחזר חזרות עם משקל שהוא 80% מאחד הרם שלי, זה מה שאני צריך לדעת לעשות בקרוספיט, לעשות אותו טוב, והאימון הזה בדק גם את זה.
ואז האימון החמישי שהיה לגמרי, שנתנו גם את האופציה לחלק אותו איך שאנחנו רוצים, נתנו טיינקאפ של 20 דקות, 80 קלוריות, 120 וולבול ו-40 מסל-אפס, ששם, באמת, אם אתם לא כל כך טובים במסל-אפס, אוקיי, אבל יש לנו מנוע ממש טוב, אז תוצאה, אולי נעשה סטים קטנים עם הרבה מעברים, ונצליח לשמור על מסה הזו בסטים של 2, אבל בגלל שאנחנו זזים מהר ועושים וולבול מהר, חותרים מהר ועושים את המעברים הלכדים, היה אפשר להוציא תוצאה ממש טובה, גם לחבר'ה שהם לא מטורפים במסה אפס, כי אני אחד מהם, אני נגיד לא כזה טוב במסה אפס, אבל כן, חילקתי את זה חכם, חילקתי סטים קטנים במסה אפס, ולמשכתי לזוז כל הזמן, ואני חושב שאיפשהו הכושר האירובי כן עזר לי באימון הזה הרבה, אם זה היה פשוט אימון, אם זה היה הכל עולה עוד כזה על זמן, פשוט 40 מסל-אפס ואז וולבול ואז חתירה, אז כנראה שהייתי פשוט נתקע על מסל-אפס איפשהו. אבל בגלל שהייתה את האופציה לשחק עם האימון, אז כל אחד יכל לשחק לחוזקות שלו ולחולשות שלו, והיה פה יתרון משמעותי לחבר'ה שהם יותר אירובים ופשוט בכושר אירובי טוב יותר. גם כשאני מדבר על כושר אירובי יש לזה המון, כי הכושר אירובי זה לא רק ריצה או רק חתירה, אני גם מדבר באמת, כמו שאמרתי, על איזשהו work capacity, כמות חזרות שאני יכול לעשות ברצף, כמה זמן לוקח לי להשתקם, ככל שאני אתלט יותר אירובי, ככה לוקח לי פחות זמן להשתקם בין חזרה לחזרה או בין איזשהו סט לסט, ואז אני יכול לבזבז פחות זמן וככה הלאה. אז אני חושב שהאופן הזה לימד אותנו להיות קצת אירובים, הוא הוסיף תנועות חדשות, וזה גם אומר שאוקיי, אם לא היה עד היום פיסטולס באופן, יכול להיות שהוא יפיע באופן הבא, אז האופן הזה פתאום ראינו שתי תנועה, שזה דמבל טרסטר ופיסטלים, הוא קצת שינה סדר בדברים, כי תמיד האימון האחרון היה עם טרסטרים, והפעם האימון האחרון היה בלי טרסטרים. אז אני חושב שבאמת הוא בא לבדוק כושר, והוא בדק כושר ממש ממש טוב, היו כמה דברים שהם כבדים, וכל השאר היה, תראה שאתה שולט והכל, תראה שאתה יכול לזוז, ואתה יכול באמת להמשיך לזוז ולעשות את זה מהר. אז זה בכללי על האופן, ולכל מי שהרגיש שהיה לו חסר מנוע, אז כן, זה. אז יאללה, זה הזמן לעבוד על זה. דבר שלישי. עכשיו אנחנו נדבר על קצת יותר ספציפי, מה כל אחד מאיתנו יכול לקחת ואיך אני הייתי ניגש לזה. קודם כל, אני חושב שאופן בכללי, זה 5 שבועות, 5 אימונים, שבאים לבדוק את הכושר. וזה אססמנט, זה איזושהי הערכה ממש ממש טובה. כמו שלא יודע, כל מאמן, כל מתאמן שיש לו מאמן, אז מאמן לרוב מעביר את המתאמן דרך איזשהו תהליך של הערכה בשביל לראות איפה הוא עומד ולראות במה הוא צריך להשתפר, ואז משם בונה את התוכנית אימונים כדי להשתפר בדברים שהוא חלש או להתחזק בדברים שהוא חזק, כי זה his jam. אבל אנחנו צריכים איזושהי נקודת פתיחה, איזושהי הערכה, ומדי פעם אנחנו צריכים לחזור להערכה הזאת ועל הערכה בשביל לדעת איפה האטלט עומד. ואופן זו הערכה משמעותית, אחת הערכות הכי טובות שיש לנו, במיוחד בקרוספיט תחרותי. כן, הייתי מוסיף לזה, סתם לאימוני אופן, עוד כמה דברים שבודקים נטו, נגיד נטו את עבודת כוח, אם זה הבקסקוט או הדדליף, הדברים הספציפיים האלה, ולבדוק שם את הריישיוס, במה אני יותר חזק, במה אני יותר חלש, אבל ככושר, בדיקה לכושר, אני חושב שאופן זו ערכה מצוינת, אתה גם יכול לבדוק איפה אתה עומד מול כל שאר האנשים בישראל, בעולם, ולדעת מה היו החולשות שלך, מה היו החוזקות שלך. אז כדי להשתמש באופן כערכה, מה שאני עושה, זה מסתכל מה היה האימון האחד, כן? לא עכשיו מסתכל על כל, כן, מה עשה לי קשים, זה היה לי קשה, זה לא היה לי, לא הלך לי טוב, ועל מה האימון שהלך לי הכי פחות טוב, וזה האימון השלישי, שהיה בו דדליפט ואינסטנט פוש-אפס. משם, אני אומר לכם, תסתכלו על איזה אימון הלך לכם הכי פחות טוב, אוקיי? האימון הראשון, השני, השלישי, הרביעי, פשוט התוצאה הכי פחות טובה בין כל האימונים, ואז משם תנסו סוג של לסנן את מה פגע לכם בתוצאה. ואצלי, אם לפני השנה הזאת, אז אני אינסטנט פוש-אפס לא הייתה הבעיה, ופה היה קיפינג, אז אינסטנט פוש-אפס לא כל כך הפריעו לי באימון הזה. מה שכן, הדדליפט. אותו work capacity שחסר לי בדדליפט. פלוס, כי זה היה בשבוע של חתונה, אז יכול להיות שזה היה קצת סטרס וזה, ובגלל זה לא הלך טוב, אבל עדיין. מה שאני ראיתי זה שחסר לי פשוט work capacity בדדליפט, 100 קילו זרם לי ממש טוב, אבל כשהגעתי ל-140 אני נתתי סט של 5 ואז רציתי למות. הייתי פשוט כאילו, זה נגמר שם, נתתי סט של 5 בפעם שנה, ואז פעם שנייה עשיתי נתתי סטים קטנים יותר, ועדיין זה לא עזר, זה היה בדיוק אותו דבר. אחרי 10 חזרות ראשונות, אני לקח לי המון זמן להשתקם, האמסטרינגס שלי נגמר, הגב שלי סיים את העבודה שלו, וזה היה פשוט כאילו שיט שואו לסיים את ה-21 חזרות במקום להיות קונסיסטנט, לתת לו 3 לנוח. חזרתי עם די הרבה זמן הדדליפט, אבל פשוט אני לא שם, כן? למרות שאחד הרם שהוא יחסית כבד, יש לי איזה 220, אולי קצת פחות, אולי קצת יותר, אבל סביב זה בדקתי את זה לפני הרבה זמן, אבל
עדיין, אם יש לכם את ה-200 קילו דדליפט, 140 לא צריכה להיות בעיה, במיוחד כקרוספיטרים. אז מה שאני ראיתי זה שחסר את ה-Over Capacity הזה בדדליפט, חסר לי לדיימסינג שלי מתעייף מהר, ואני צריך לעבוד על זה, אני צריך כנראה, יכול להיות שאני פשוט צריך יותר חשיבה לדדליפט, בסצנריו כאלה של מטקון, של דופק גבוה ושל איזושהי עייפות מקדימה למשקל שהוא בינוני כבד, לחזרות, יכול להיות שאני פשוט צריך יותר סטים עם יותר חזרות, ועל זה אני אחשוב אחרי זה, אבל העניין הוא שאפשר מה שצלנו מהאופן הזה, על מה אנחנו צריכים לעבוד בשביל להיות יותר טובים, וזה אחד מהדברים שאני לקחת נגיד לעצמי. אז זה מה שאני ממליץ לכולם, לקחת להסתכל על האימונים, לבחור את האימון האחד הזה, שאתם הייתם בו הכי פחות טובים, ויכול להיות שאפילו הדברים יתחברו לכם, פתאום אתם תראו שהאימון השני והאימון החמישי לא הלכו לי בכלל, ובשניהם מה שהיה לי חסר זה שפשוט היה לי חסר מנוע, פשוט לא יכלתי לשמור על אותו הקצב המהיר בין הסבבים, ועכשיו אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לבנות בסיס אירובי קצת יותר גדול, ועכשיו אנחנו גם יודעים שאולי אנחנו צריכים לעבוד בסצנריות קצת שונים, לעשות אולי קצת יותר עבודת אינטרוולים, כן, מאפ 5, מאפ 6, כל עבודה האירוביק פאוור הזאת שמכניסה אותנו לסצנריו של 3 דקות, לתת עבודה ולנסות לשחזר אותה אחרי מנוחה שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, וזה מה שאנחנו נצטרך לעשות. אז הייתי אומר לכולם, להסתכל על איזשהו אימון, לבחור איזושהי תנועה אחת שאתם רוצים להשתפר בה, ושתיים, לבדוק איפה אתם מבחינת מטאבולית, איפה אתם קצת נכשלים, או מה חסר לכם. ומשם להתחיל להתאמן, כי עוד מעט יש קואליפייר. בפברואר יש לנו קואליפייר, קואליפייר לרפאי, אז כל מי שזה מעניין אותו, זה הזמן להתכונן. אני חושב שזו תקופה טובה, יש לנו כמעט 10 שבועות, עד אז בערך, אולי קצת יותר, אולי קצת פחות, אבל זה בערך הכיוון. ואני חושב שזה זמן שיכול להקפיץ אותנו די בהרבה. זאת אומרת, נכון שבחודשיים שלי אפשר לבנות עכשיו כושר מאפס, אבל אם אנחנו יודעים שמה שהגביל אותנו זה נגיד רינג מסל אפס, וזה היה הדבר הכי שממש קפץ ככה והורידו את התוצאה, כן? והיום, סתם לדוגמה, יש לנו 5-7 חזרות של קיפינג מסל אפס ברצף, נגיד. בחודשיים של עבודה, שהיא קצת יותר ממוקדת, שהיא קצת יותר מסודרת, אפשר לקחת מישהו שיש לו בין 5-7 מסל אפס ולהביא אותו לבין 10-12, סתם לדוגמה. אפשר לעבוד על זה, אפשר להתחזק, אפשר במיוחד בתנועות ג'ימנסטיקס, אפשר לבנות עוד קצת קפסיטי בהם באימונים האלה, אפשר לוודא שהבן אדם יודע להשתקם בין הסטים, לוודא שהוא פשוט ילמד לעבוד סביב אותה התנועה, כן? אם אני יודע שאני לא מצליח להחזיק סטים של 3 כל פעם, כנראה שאולי אני צריך לעשות את זה בסטים קטנים וכך הלאה, אז אפשר לקחת תנועה 2, להתמקד שם ולהשתפר לקראת הקואליפייר בחודשיים, אפשר. שאלת כמה, זה כבר כל אחד ואיפה שהוא נמצא, אבל באמת שאפשר. זה הרבה יותר קשה, נגיד, כשאנחנו לוקחים עכשיו מישהו שבחיים לא עשה סנאצ'ים, ועכשיו אנחנו רוצים לשפר אותו, ולקחת מישהו שיודע לעשות סנאצ'ים, ויש לו סנאצ' נגיד יחסית כבד, אבל יש לו קצת בעיה עם לשרשר חזרות, או לחבר חזרות במשקל שהוא בינוני, על זה תוך חודשיים אפשר לעבוד, ואפשר להביא אותו מנקודה A ל-B, והוא יהיה אתלט אחר לגמרי באותה התנועה הספציפית. אפשר לעבוד על זה, אז אני ממש ממליץ לכל מי שהולך לרפאי, להסתכל על האופן, לראות איפה היה לכם קשה, איפה היה לכם קצת, איפה הייתם נותנים את הדגש, ולקח את זה ברצינות, ולהשקיע את החודשיים עם קצת סדר סביב אותה התנועה, או אותו דבר שאתם עושים לשפר, ופשוט ללחוץ על זה, לראות שבפברואר אתם מגיעים מוכנים. דבר חמישי שרציתי להגיד על האופן, מה שלי האופן עשה אישית לי, הוא הציט קצת לאהבה לקרוספיט תחרותי, זה לאט לאט התחיל כזה קצת לידוח אצלי, אני הייתי כזה, טוב, בסדר, הקריירה שלי זה לאמן, ולהתאמן זה פשוט חלק ממה שאני עושה, ואיפשהו אני התחלתי לאבד את זה, והאופן הזה נתן לי קצת בוסט כזה למוטיבציה, להגיד, טוב, בוא, אני לא כזה רחוק מכולם, אני בסדר, אני בכושר טוב, ואני פשוט צריך להמשיך, ואני לא זקן, גם זה אופן, לא יודע איזה אופן זה שלי, אבל לא כזה זקן, הכל בסדר, אפשר עדיין ללחוץ על הגז, וזה כיף, וזה כיף לעשות את האימונים, וזה כיף, קרוספיט תחרותי זה פשוט, לי זה כיף, אז למה לא? אז זה הציד איזושהי להבה כזאת, וזה משהו מגניב, וזה מה שרציתי להגיד לכל הוותיקי קרוספיט. חבר'ה, כאילו, יאללה, כאילו כל מי שקצת יצא מהשגרה וקצת איבד את זה, יאללה, זה הזמן להתאפס על עצמכם, הולך להיות כיף השנה. יש תערפה, יש מלא תחרויות בחול, בדיוק עשיתי פודקאסטים, עדי אורן כזה פשוט על התחרות בחול שהוא עשה עכשיו, כאיזשהו מתחרה עממי כזה בתחרות בחול, אז הוא סיפר קצת על החוויה וסיפר עד כמה מגניב זה היה, אז אחרי שאני אעלה את זה, אחר גם תשמעו אותו פשוט, אז גם מי שלא עכשיו הולך להיות ראשון בערפה או משהו בסגנון, אבל רוצה להתחרות ולטוס קצת,
לא, זה הזמן להתאפס. טיפ שיש לי לכל מי ש... לכל המאמנים בינינו שכזה מתחילים, סוג של יצאו מהקרוס התחרותי וקצת איבדו את זה וקצת קשה להם לחזור, או שלא מחפשים את עצמם ולא באמת יודעים מה לעשות באימונים. לי זה קרה שהייתי ממש עבוד, אז שנה שעברה כשהייתי עבוד אני פשוט פניתי לדניאל שרבקוב, ועכשיו אני עובד עם מאמן אחר שאני פשוט לומד ממנו אקסטר דברים שהם לא רק קשורים לאימונים אלא לכל מה שקשור לליווי מרחוק. אז לקחתי לעצמי איזשהו מישהו שאני יודע שיש לי ניסיון בזה, שאני אוכל כזה לקחת ממנו דברים וללמוד. כולה צריכים מאמן, כאילו לכל מי שקצת איבד את עצמו בתוך כל האימונים, באימונים שלו. במיוחד אני מדבר על מאמנים, כי תשמעו, אנחנו מאמנים אנשים וקשה לנו לאמן את עצמנו. זה הדבר הכי קשה שיש, לאמן את עצמך. קחו מאמן, בליווי מרחוק יכול לעבוד מצוין למאמנים, פשוט תמצאו מישהו שאתם סומכים עליו ומישהו שייתן לכם את האקסטרה, חוץ מהתוכנית אימונים שיוכל באמת לנהל אתכם איזשהו שיח על איפה נמצאים, זה מנטלית, עם, איך, עם הדברים שאתם מסתכלים עליהם, מישהו יוכל לעזור לכם קצת, קצת לגבש איזה זהות סביב האימונים שלכם, של מה אתם עושים, בשביל מה אתם עושים, כל דבר כזה או אחר, רק צריכים מישהו, לא יודע, מאמן שאתם יודעים שהוא יודע מה שאתם לא, ואתם רוצים ללמוד ממנו, זה גם מעולה, זה מאפס, זה יוצר שגרה, זה יוצר, יש שם מישהו שכותב לכם את האימונים, יש שם מישהו שאתם יכולים לדבר איתו, יש שם מישהו שלא הולך לכם גם, אתם יכולים לפנות אליו ולתת לו לשבור את הראש, איך לתקן את זה. אז כל מי שקצת עבוד בכל הכושר הזה ואיבד את זה עם הזמן, קחו מאמן. ואני לא מדבר מאמן, כי זה שונה מפשוט לקחת תוכנית ולהתמיד, שזה גם מעולה, כן? אבל לקחת מאמן, מישהו שנמצא בצד השני ויכול להקשיב לכם, ויכול לתת לכם איזשהם טיפים, לא רק לאימונים, אלא גם לחיים, זה אדיר. וליווי מרחוק יעבוד ממש טוב לחבר'ה שהם קצת יותר ותיקים. צריך לנו, כי אתם שולטים בתנועות, ועכשיו מה שאתם צריכים זה לא שמישהו יישב איתכם על כל, לא יודע, כל דבר בסנאץ', שמישהו יוכל להסתכל על הסרטון, להגיד, שמע, אני רוצה שתמתח את האמסינג טיפה יותר, זה יהיה מספיק, במיוחד כי אתם יודעים, כי אתם מעבירים את זה גם ככה לכל שאר החבר'ה. ודבר אחרון, לכל מי שהגיע עד לפה בפרק, אז כמה שאלות, כמה דברים שרציתי אולי שתענו לי עליהם, אתם יכולים לרשום את זה בקומנס למטה. אחד, אם ויצא לי לעשות פודקאסט, או עם ניקי, או עם רם, או עם שניהם ביחד, או עם כל אחד מהם ביחד, אז הייתי רוצה לשמוע מכם מה הייתם רוצים שאני אשאל אותם. זאת שוב פעם, יכול להיות שהם יגידו לי, לא ולד, אנחנו לא רוצים לדבר איתך, ויכול להיות שכן ניצא לי לעשות אתם פודקאסט, אז אם כן ניצא לי, אני אשמח שתרשמו בקומנס מה הייתם רוצים לשמוע, לא יודע, אם זה הלימונים שלהם, אם זה בכלל איך הם ניגשים לאופן, אם זה התוכניות שלהם לגיימס, לא יודע, כל דבר שהייתם רוצים לשמוע, תרשמו למטה בקומנס, אני אעבור לכל, אני אעשה איזושהי רשימה מסודרת, ועם זה אני הולך לגשת אליהם להגיד, יאללה, בואו נדבר על זה. כמובן שגם אם הגעתם עד לפה, או שאם אתם צופים בפרק הזה וצפיתם בעוד כל פרק אחד, אני ממש אשמח שתעשו לייק וסאבסקרייב לערוץ, ופשוט לייק לסרטון, זה נותן לי מוטיבציה להמשיך עם זה, ועכשיו מתחילים לרוץ קצת יותר חזק עם הקונטנט, כי האופן נגמר ואפשר עכשיו באמת להשקיע בזה טיפה יותר זמן. יאללה, ניפגש בפרק הבא.